שלום הלומדים והלומדות. הדעות מחולקות אם יש ללמוד ספר מסילת ישרים אחרי פרק י"ג, כי כידוע ספר זה מתחלק לשלוש מדרגות. קודם כל הזהירות, הזריזות והנקיות ששייכות לכל אדם ומגדירים אותו כצדיק, ובזה כולנו מסוגלים וכולנו חייבים. שנית, מדרגה ליחידים, הפרישות, הטהרה, החסידות, הענווה, היראה, זה בשביל יחידים. ובסוף, יחידי יחידים, קדושה. אז יש אומרים, מה לנו ללמוד? משהו מעבר ליכולתנו, זה עלול לבלבל אותנו, ואנחנו עלולים לדמיין שאנחנו שייכים לאותם עולמות ולשקוע בדמיונות, וגם להפקיר את העולם בו אנחנו חייבים, כלומר לא לעשות עבירות ולעשות מצוות ולהקפיד על זה כראוי. יש אומרים לא, אפשר ללמוד בתנאי שיודעים שזה לא שייך לנו. לומדים כדי לדעת שזה לא אנחנו, וגם לומדים דברים עליונים, כמו אברהם, שרה וכו'. זה מושך אותנו כלפי מעלה. העיקר לשקוד הרבה בספר הזה. שלום.